אתם יושבים עם כלבים. המדינה שלנו, לכו לתל אביב. הבת שלו חטופה. זה היה ערב מכוער שיזכר כאן עוד זמן רב. בזמן הפגנה אמש של משפחות חטופים מחוץ למטה הליכוד בנתניה, שם התקיימה רמת כוסית לחג בנוכחות חברי הכנסת. זרקו פעילי ליכוד ביצים לעברו של אלי אלבג, אביה של לירי החטופה בעזה, והוא הגיב בזעם זמן קצר לאחר מכן. וואלה, תסתוק, תבן, תסתוק! תסתוק, יא חנה! הנה, אני אומר לך, גם אתה נותן לגיטימציה לזה שזורק ביצים, אה? אתה נותן לגיטימציה לזה שזורק ביצים? תזרקו עליי ביצים, לא על השוטרים! אלה שומרים עלינו! בוא! רגעים אחרי תפסנו בשטח את אלבג לראיון, והכעס התערבב עם ייאוש. זה הסבים שוטים שזורקים לא רק עליי, את יודעת מה, מילא אני כבר רגיל, הרביצו לי, זורקים עליי ביצים, הכל בסדר, אבל למה על השוטרים? כאב לי על השוטרים שזרקו ביצים, זה הפריע לי יותר. האור שלי זה אור של פיל כבר, אני הכל אוכל, מכות קיבלתי, ביצים קיבלתי, הכל בסדר, מה לעשות? אומרים לכם שהתבלבלתם בעיר? התבלבלנו בעיר, מה התבלבלנו בעיר גברת? למה? השמאל הבית, התבלבלתם בעיר. הבית, מהר, מהר. אנחנו עיר של איתמר בגביר וביבי. תעופו הבית. זריקת הביצים לעבר רב החטופה היה רק הסיום של הערב. במהלך כל המחאה, פעילי הליכוד קראו לעבר משפחות החטופים. אתם הסרטן של המדינה. לא מעניין אתכם חטופים, אתם רק רוצים לפרק את הממשלה. זרקו כמה ביצים. זרקו גם על הכיוון של אלה שהצטרפו לאלי דלל. זרקו ביצה לשם, לכיוון של הזה, ושוטר, זה פגע בשוטר. זרקו כמה ביצים שעמדנו, שעמדתי ליד השוטרים. מה חשבת בלילה? מושפל. באיזו סיטואציה שאני צריך להילחם, לא רק בלהביא את הילדה שלי, להסביר, לעשות הסברה לעם שלי. כאילו, שאלו אותי למה באת לפה? כאילו, לנתניה, מה יש לך לעשות פה? שאמרתי באיזה מדינה אני חי. כאילו, אמרתי כמה אטומים הם יכולים להיות, שהם צועקים עליי, אתה, סינואר תומך בך, ואתה ממומן על ידי השמאל. אתם רק רוצים להפיל את ראש הממשלה, לא אכפת לכם מהחטופים. הביצים שנזרקו בידי פעילי ליכוד לעברו של אלבג פגעו גם בשוטרים, בזמן שאלו הקיפו את חבר הכנסת אלי דלל בדרכו לרכבו. אני מוקיע לחלוטין ומגנה את מה שקרה אתמול בערב עם השלכת הביצים על אלי אלבג. צריך לזכור גם שהשליחו ביצים גם לעברי, זה פגע גם בשוטר ששוחח עליי. אני הבוקר שוחחתי שוב עם אלי, הוא הגיש תלונה במשטרה, גם אני הגשתי תלונה במשטרה. לאחר האירוע שוחח נשיא המדינה הרצוג עם אלבג, וגינה את האלימות שהופגנה כלפיו, וביקש לחזק אותו תוך שהדגיש כי משפחות החטופים הן מעל לכל מחלוקת פוליטית, ויש להתייחס אליהן בכאב אמיתי ובחרדת קודש. גם השר מיקי זוהר שיועד להגיע לאירוע בנתניה אתמול וביטל שעות קודם לכן, צייץ בטוויטר, כואב ומקומם לשמוע על האלימות כלפי אלי אלבג, שביתו לירי שבויה בעזה כבר כמעט שנה. זו לא דרכנו ולא הדרך בה אנחנו רוצים ללכת. תגיד אלי, אחרי שנה האמנת שזה המצב שתהיה בו? לא, עוד אימו עליי, חכה, הבן גבירים יבואו, יראו לכם מה זה. עכשיו אני, מה שאני רוצה, אני רוצה חיבור. אני רוצה שהנהגה שלנו תדבר אחרת, ביניהם, קודם כל. ברגע שהם ידברו ביניהם אחרת, אז אולי העם שלנו יתחיל לשמר גם את השיח הפנימי. מפתיע אותך שנתניהו עוד לא הוציא גינוי? לא. אוטוטו נציין שנה לשבעה באוקטובר ליום הנורא ההוא. שנה שהחטופים בשבי בעזה. שנה שהמשפחות מתחננות לעסקה. ולאן הגענו? שהאנשים הכאובים ביותר והעצובים ביותר, שנלחמים על השבת יקיריהם, מקבלים בתמורה זריקת ביצים מפעילי ימין. עוד רגע שפל נוראי במציאות חייהם, במציאות חיינו.